לאחר הבא זה הכי, הכי אחראי, בשביל כל העם הזה שביציע. שכן תברך אותנו, אנחנו כאן פועלים כדי שיהיו יתראה אותם, כדי שיתמכו בנו, כדי שיתמכו במדינת השלום שלנו, כדי שראש הממשלה חבר כאן. שלום על ישראל. צריך גם כן להיות רק שלום על ישראל, וגם חזק המתאים. להגן על כל העניינים, לא רק הגנה, אבל כאילו נפישו שההצלחה הכי מובטחה היא כאילו מתקפים למחקים כשצד השני בבית ספר. נכון, אנחנו צריכים שלום ואנחנו צריכים שיהודים יתמכו בנו. כדאי להזכיר למזמן לזמן שהוא היה היחידי שהסנגד לקמפ דיוידי. בוחר דווקא כשהגינם ניביש כל כך לקרוא זה בשם דוד מלך הנב. כן, עכשיו יש תוכנית חדשה, יזמה חדשה של הממשלה לבחירות את השטחים. הרבה סבלנות, הרבה כוח, כמו שאתה אומר, לא נצליח. והאם השונה כל כך במחלוקת, שאינני מאמין שכבר יש החלטה בממשלה, מה צריך לסייב דבר במעמד של ישראל בזה. נכון, יש מחלוקת ומחלוקת מחלישה, אבל יש אפשרות להתקדם לאט לאט. עכשיו, אנחנו אמרנו כן ליוזמה הזאת, מה שהאמריקאים הציעו. עכשיו מחכים לצד הערבי, שגם יגיד כן. כמי שמצד זה פי הצלחה, כי שהם לא יסכימו, אזי בדרך ממילא יפצילו כל התוכניות כאילו צריך לבצר על משהו. טוב, אנחנו, מה שעם ישראל רוצה זה לחיות בשלום ולחיות בביטחון, ואנחנו גם צריכים לשכנע את האמריקאים שככה זה. אבל האמריקאים להם בחירה חפשית, כי הם פלויים להחלטת הקדוש ברוך הוא. מה שאין כנענות, אז בני ישראל נעשה להם הקדוש ברוך הוא בחירה חפשית. אפילו משהו נגד עצם הקדוש ברוך הוא. והוא מאמין בחוזק, בניסחונות בעם ישראל, שסיף סיף יבחרו דווקא את הקו שהוא מתאים. ונגע אחוז בקו תלסים הקדושה. ועשתי יותר שלמה לעם שלו, לארץ ישראל שלמה.